כל השטח שצמוד לגדר המערכת בעזה בעצם הוא מחוסף. עכשיו, אני הגעתי לעזה ב-2002, אז היו 300 מטר מהגדר פנימה לעזה שהיו חשופים לגמרי, שהצבא מחשף. מצילומי אוויר שהסתכלתי תחילת 2000, סוף שנות ה-90, אתה רואה שהיה שם בתים וחקלאות ואנשים וחיים, ולאט לאט הצבא פשוט... מכניס אותם פנימה, זאת אומרת, זה כבר לא רק הגדר חוסמת אתכם, אתם גם לא יכולים להיות 200 מטר מהקו, 300 מטר, 400 מטר, וזה הגיע לחצי קילומטר, וכל חודש, חודש ומשהו נכנסים כוחות עם D9 טרקטורים ולמיניהם, ו... עולים על הכל, עולים על הכל כדי שלנו בתור הכוחות ששומרים על הגדר, יהיה קל יותר. לא נצטרך להתאמץ כל כך בלחפש אנשים בין עצים וווטאבר. אז פשוט מחשפים את כל מה ששם, עולים, רומסים ויוצאים. ואני חושבת שהייתה הסלמה, זאת אומרת, מ-2002 עד 2003 לפחות, של... זה התחיל עם 200 מטר, זה המשיך ל-300 מטר, זה גדל לח... לחצי קילומטר. וזה כבר, אנשים היו צריכים לקחת את הדברים שלהם וללכת פנימה, זה כן הגיע כבר לאנשים שחיים שם. ופשוט דחסו אותם עוד ועוד פנים, כדי שלנו יהיה קל יותר.